וצופות במשחק חוץ המגזין העולמי של ערוץ כנסת עם הסיפורים החשובים והמעניינים מן העולם ואנחנו מנסים גם השבוע להיכנס קצת יותר לעומק הסיפורים שמלווים אותנו אז בואו נתחיל מיד. בסין בעלי נכסים מפסיקים לשלם את המשכנתה שלהם אחרים דווקא מתאמצים מאוד להחזיר את כל החוב כמה שיותר מהר עד כמה טלטלות בנדלן הסיני משפיעות על שאר הכלכלה וכיצד מגיבה המפלגה הקומוניסטית. פעם בעשור בגרמניה, הפסיון, חמשת הימים האחרונים בחייו של ישו, מחזה שמגייס כפר שלם, ובמאי אחד ששינה את הנרטיב, תרם לשינוי השיח האנטישמי וזכה על כך בפרס. וגם המלכה אאוט, המלך אין. הממלכה המאוחדת מחליפה את המוצרים הנלווים לשיווק בית המלוכה כדי שאלה יהיו בדמותו של המלך צ'ארלס השלישי. האם זה יפגע בהכנסות של משפחת המלוכה? משבר הנדל"ן בסין. אזרחים אינם מחזירים את המשכנתה שלהם לאחר שחברות בנייה גדולות נקלעו לקשיים ולא מספקות את הדירות כפי שהתחייבו. אז איך המפלגה הקומוניסטית מגיבה, והאם הפגיעה בכיס של האזרח בסין תתורגם למשבר חברתי, או שממש לא? דוקטור דורון אלה, מרצה בבית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה, נמצא איתנו. שלום לך. שלום. אז קודם כל, בוא ננסה להבין איך הגענו למצב הזה, שפשוט אזרחים סינים שרכשו דירה על הנייר, אומרים, כבר שנה, שנתיים הייתי אמור לקבל את הנכס שלי, זה לא קורה, זהו, אני מפסיק לשלם את המשכנתה. אז äh, הממשלה של המפ... בסין, המפלגה הקומוניסטית בעצם, היא החליטה שאחת מהדרכים לעודד את צמיחה של הכלכלה היא על ידי בנייה מסיבית של פרויקטי נדל"ן, והיא עודדה חברות äh, ממשלתיות, חברות פרטיות וציבוריות äh, לבנות עוד ועוד äh, בניינים עבור נדל"ן, עבור מגורים, וגם מסחר, אבל בעיקר מגורים. והחברות האלו, הם בנו ובנו, äh, ועקפו את הביקושים, בעצם ההיצע עקף את הביקוש. וגם הם בנו באזורים שהם לא תמיד אטרקטיביים. הקונים של הדירות קנו דירות עוד לפני שהם בעצם הסתיימו לבנות, מה שנקרא קנו אותם על הנייר. החברות האלו בינתיים התחילו לבנות, או לפעמים לא התחילו לבנות, אבל בינתיים נכנסו הרבה מהן לחדלות, לחדלות פירעון, כמו לדוגמה חברת אברגרנד, שזה בעצם כן. המקרה הכי, הכי מוכר. <אח> אבל זה לא רק אי, זהו שיש עוד הרבה נכון, חברות במצב הזה. נכון, יש עוד כמה הזה. חברות, יש בעצם איזושהי בועת נדלן של uh, בסין, וחלק ממנה זה בעצם הנושא של החברות האלו, שהם לקחו הלוואות מבנקים סינים ממשלתיים, ועכשיו הן לא מצליחות להחזיר אותן, ובתוצאה מכך הן מפסיקות את הבנייה. ואז האזרחים הסינים uh, רואים שלא לא בונים את הבתים שלהם, ובינתיים הם משלמים משכנתאות על בתים שלא ברור אם הם יסתיימו אי פעם uh, להיבנות. ולכן הייתה מחאה, בעיקרה אינטרנטית ברשתות החברתיות הסיניות, שהצהירו שהם יפסיקו לשלם את המשכנתאות. ובמקרה כזה, במקרה כזה שאזרח סיני אומר, אני לא מחזיר, החודש הבנק לא יקבל ממני את התשלום, אז הבנק אומר, בסדר, אין בעיה, נחכה בסבלנות? אז לא, כמו, כמו בכל מדינה וגם בישראל, כמובן כשהבנק לא מקבל את המשכנתה בזמן, אז כמובן יש סנקציות ויש קנסות ויש עיקולים. ויש דברים כאלו. אז uh, חלק מהסינים uh, אולי מוכנים uh, לקבל את זה, מוכנים uh, לספוג את זה, אבל uh, המפלגה הקומוניסטית הבינה שיש בעיה. היא הבינה שיש פה איזושהי בעיה uh, כוללת, והיא כן uh, באה לקראת האזרחים. היא כן uh, נתנה להם לפעמים uh, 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 בעצם הערכות של uh, תשלומי המשכנתה, או כן הורתה לבנקים uh, הסינים, uh, נקרא לזה, לוותר להם. Uh, על תשלומים uh, מסוימים או על, על, על המועד של התשלומים ונתנה להם קצת איזשהו גרייס פריווד. כי בסוף צריך אולי אה, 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 להדגיש את העניין הזה, לחדד אותו. אה, המפלגה הקומוניסטית, אה, הבנקים יעשו מה שהמפלגה הקומוניסטית אומרת, זאת אומרת אין פה הפרדה בין... אין הפרדה, גם רוב הבנקים זה בנקים ממשלתיים, כלומר בבעלותה. אה, לכן אה, הבנקים יעשו מה שהיא רוצה, אבל... אה, אבל שוב, זה, זה משהו שהוא מאוד ספורדי, זה לא, זה, לא, זה, זה לא מסה גדולה של אזרחים, זה, בסופו של דבר זה, זה קבוצות בודדות יחסית. זהו, המספרים, כדי להבין באמת את היקף התופעה, המספרים מדברים על כ-300 ומשהו פרויקטים ביותר מ-110 ערים, אז באמת עד כמה זו תופעה שהיא משפיעה? כל רחבי סין, או שזה ממוקד באזורים מסוימים? אז לא, זה ממוקד באזורים מסוימים, כמובן לא, ב... לא בערים הגדולות, <אח> לא במגה-סיטיז הגדולות, שנגחאי, בייג'ינג, שנג'ן וכדומה, אלא באזורי ספר יותר, אזורים פחות מוכרים לנו, למערביים, אזורים ש... שבהם יש פחות ביקוש יותר... ופחות מוכרים. ולכן גם עצם זה שהמחאות שה... האלו מגיעות מאזורים שהם נקרא לזה בפריפריה. כן, הם לא במרכז, וגם שזה ספורדי, אז זה גם גורם לכך שבעצם המחאות האלו לא יכולות לתפוס איזושהי תאוצה ובאמת להשפיע פוליטית על ההחלטות של המפלגה. זו גם הסיבה שבעצם המפלגה לא ממהרת לרוץ לרשתות החברתיות ולמחוק כל אזכור של המחאה הזאת, כפי שהיא יודעת ועשתה בעבר, כי היא יודעת שזה לא מאיים עליה? אני לא בטוח שהיא חושבת שזה לא מאיים עליה, המפלגה הקומוניסטית היא די פרנואידית מבחינת האיומים עליה. אז אני חושב שכל דבר מבחינתה הוא איזשהו איום. אבל מצד שני, היא רוצה לתת לאזרחים להוציא קיטור. כי, כי אם לא יוציאו קיטור ברשתות החברתיות, אז אולי הם יוציאו קיטור במחאות באמת ברחוב. אז היא כן נותנת איזשהו, איזשהו מרחב. Uh, לסינים קצת uh, להתבטא וקצת uh, להוציא קיטור ברשתות החברתיות ולא מצנזרת באופן מוחלט את הדברים האלו עד שזה יגיע לאיזה שהן האשמות ישירות uh, למפלגה עצמה. כלומר, ברגע שהאזרחים יתחילו להאשים את המפלגה במצב הכלכלי הרעוע או, או בכל הבעיות שיש להן שם ית, באותו רגע היא תתחיל uh, לצנזר. יש דבר שהמפלגה לא עושה במשבר הזה, זה לבוא ולחלץ את uh, חברות הבנייה. נכון, אז היא לא, היא לא מחלצת אותן ולא עושה להן תספורות. היא יכולה, אם היא רוצה. היא, כמובן שהיא יכולה, יש לה יתרות uh, מטבע, יש לה הון רב, uh, אבל uh, בסופו של דבר המפלגה כן נותנת להם הערכות בהחזרת ההלוואות לבנקים, uh, קצת uh, הנחות, אבל לא תספורת מלאה, לא חילוצים כרגע. אלא הם מעוניינים, המפלגה מעוניינת בסופו של דבר שה, שהחברות האלו יתחילו להתנהג מבחינה אחראית מבחינה כלכלית. זאת אומרת שהם ייקחו יותר אחריות, יכול להיות גם שהיא רוצה להראות איזושהי דוגמה, לקחת איזושהי חברה שתשמש איזושהי דוגמה לחברות אחרות, להגיד הנה אנחנו נותנים לך עכשיו Uh, בעצם ליפול mm -hmm. ולפשוט את הרגל, וחברות אחרות יראו את זה, יראו שאנחנו לא, מח... לא, שאנחנו לא מחלצים את החברות, יתחילו להתנהל בצורה אחראית mm -hmm. יותר. עכשיו בוא נצא באמת מהבעיה הנקודתית הזאת נדל"נית, כי יכולות להיות השלכות כלכליות רחבות יותר. ובואו ננסה בעצם להבין מה הן. אז uh, א', הבועת הנדל"ן, ברג... ברגע שאם היא תתפוצץ... מתי שהיא תתפוצץ. כן, כמו בועת הנדל"ן של ישראל. בועת הנדל"ן של סין כרגע, אז ברגע הזה זה בעצם יכול להשפיע, א', על הצמיחה הכלכלית של סין, שבעצם השאיפה של סין, או המטרה שהיא שמה על עצמה, זה צמיחה של חמישה וחצי אחוזים. כרגע טוענים שהצמיחה תהיה קרוב לשלושה אחוזים, כלומר, הפרש די גדול מבין המטרה לבין מה שבפועל התחזיות אומרות. אז הצמיחה הסינית, זה משפיע על הצמיחה הסינית, זה משפיע על רכישת הדירות. בשוואה לשנה שעברה, 40% פחות mm. רכישות של דירות, וזה במיוחד עכשיו, עכשיו זה מה שנקרא ה golden September, ואחריו זה ה-silver-October, זה שני החודשים שבהם הסינים רוכשים הכי הרבה דירות. Mm. ואנחנו רואים שהחודשים האלו, זה לא, אומרים, קורה. זה לא קורה. יש הרבה פחות רכישות של דירות, הסינים חוסכים יותר. גם בכל אופן, האזרח הסיני הוא נחשב חסכן נחסית ל... לאחרים, ועכשיו עוד יותר, בגלל חוסר הוודאות, בגלל חוסר האמון שיש לסינים בחברות הבנייה, ואולי גם קצת במפלגה עצמה, זה איזשהו חוסר אמון שהם לא מביעים אותו, אבל, אבל הוא קיים, אז החוסר האמון הזה גורם להם לחסוך יותר, פחות לצרוך ופחות לקנות, והדבר הזה משפיע על הצמיחה הכלכלית של סין. ולכל זה צריך להוסיף גם אה, את העובדה שסין, הממשלה עדיין דוגלת במדיניות אפס הדבקה. אה, נגיד את המילה קורונה, אם מישהו שכח, זה מאוד נוכח שם, וזה לא אומר שכל המדינה משותקת, אבל אזורים מאוד נרחבים ולפעמים מיליוני בני אדם, זה עדיין קורה. נכון, אז הם אה, נוקטים במדיניות מה שנקרא אפס קורונה דינמית. כלומר, ברגע שיש הדבקה של אפילו מספר אנשים בודדים, אז, ה... אז המפלגה סוגרת אזורים שלמים, זה יכול להגיע גם ל... ל... לעשרות אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, ערים גדולות, אזורים בערים גדולות, וגם מפעלים שפועלים באותן ערים או באותם אזורים, מפסיקים את הפעילות שלהם, ואז זה משפיע גם על העבודה של האנשים שלא יוצאים לעבודה, גם על עסקים, ובסופו של דבר זה משפיע על הייצור של המפעלים האלו ועל היצוא. ואז גם השרשרת האספקה העולמית נפגעת, כן. ואנחנו בסופו של דבר נפגעים, כי יש עליית מחירים, כי יש פחות היצע. אה, טוב, כל זה מן הסתם גם אה, מאוד מעסיק את אה, הצמרת הסינית, כאשר אה, הקונגרס של המפלגה אה, מתקרב. תזכיר מה התאריך? אה, בסוף אוקטובר. בסוף אוקטובר, אה, אוקטובר אה, כן. אה, מה אנחנו אמורים לשמוע שם? אז גולת הכותרת, אני חושב, זה הארכת הכהונה של נשיא סין, שי ג'ינג פינג. שזה דבר ש... זאת אומרת, אם זה לא יקרה, זאת תהיה הפתעה בעצם. נכון, אם זה לא יקרה, זאת תהיה הפתעה, ואז בעצם יהיה יורש, כן? יהיה איזשהו יורש. אבל נכון לעכשיו רבה... ההערכות הן נ... שזה מה שהולך לעשות. נ... את... נכון לעכשיו, זה כנראה הוא יאריך את הכהונה שלו לכהונה שלישית, שזה משהו שקודמיו לא עשו, כי כיוון שזה בעצם בחוקה נכתב שבעצם יש רק שתי כהונות לנשיא. אז בעצם ההארכה לכהונה שלישית... ואולי יותר מזה. כן. זו בעצם גולת הכותרת, אני חושב, ולכן זה מצב פוליטי רגיש, שמוביל לכך שהמפלגה לא יכולה לוותר על מדיניות אפס קורונה, כיוון שאז היא תאבד פנים, היא כלומר תגיד, אנחנו טעינו. היא לא יכולה להגיד, אנחנו טעינו, או שהיא טעה, היא לא יכולה להגיד את זה. וגם היא לא, ומצד שני, היא לא יכולה להביא לכך שהמצב הכלכלי יורע עוד יותר, כלומר... יש לה פה בעצם שני אינטרסים, לשמור על מצב כלכלי יחסית סביר, לא, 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 לא להביא לקריסה, כן. ולהביא לכך שאין הדבקה המונית בקורונה. ושני הדברים האלו הם, הם קצת סותרים אחד את השני, כיוון שמדינות אפס קורונה בהכרח פוגעת במצב הכלכלי, צריכים פה לשמור על איזשהו איזון עדין. דוקטור דורון אלה, תודה רבה לך על ההסברים האלה. תודה. תודה רבה. זה מחזה של פעם בעשור, מאז המאה ה-17 בעצם. כי בכפר בגרמניה, שאינני יודעת לבטא שמו, ולכן אני אשאיר את זה לאורחת שמצטרפת אלינו כעת, משחקים את מותו ואת uh, uh, קומו לתחייה של ישו. הפסיון שמו, זה השם של המחזה. כל הכפר מגויס, מבקרים באים מהעולם כולו, ואם פעם המחזה הזה היווה וקטור לתיאוריות אנטישמיות, הבמאי עשה בו שינוי, הבמאי הנוכחי עשה בו שינויים דרמטיים, וכעת השינויים האלה מסייעים לשינוי השיח האנטישמי עד כדי כך שהוא זכה בפרס, תכף תרחיב על כך. עיסקה הרני, מומחית לנצרות, מרצה, חוקרת ויועצת, הייתה שם עם קבוצה של יהודים, בהם גם ניצולי שואה. שלום לך, עיסקה. שלום. Uh, טוב, אז קודם כל... תספרי קצת יותר טוב ממני אה, מהו אה, המחזה הזה, ואז אני אשמח להבין בעצם למה את נסעת לשם עם אה, קבוצה. כן. המקום נקרא אובר אמרגאו, באמת שם תודה. בלתי נסבל. <laughs> אה, אבל המקום הוא יפהפה למרגלות האלפים בחבל בווריה. אה, מינכן וחבל בווריה נחשב אה, לפי חלק מההיסטוריונים לב העולם הנאצי. כאשר המחזה הזה התחיל, זה היה הרבה לפני הנאציזם, אבל אנטי-יהדות הייתה כבר מושרשת עמוק בתרבות האירופית. לפני 400 שנה, במקום הזה, אובר אמרגאו, בהתקף דתי של אדיקות, נשבעו אנשי הכפר, שפעם בעשר שנים הם יעלו מופע גדול, משמעותי, שמספר את סבלו של ישוע, שזה לב האמונה הנוצרית, הצלב, מה קרה לישוע. אז במשך 400 שנה הם מקיימים את הנדר, ברוב העולם כבר לא קיים הסיפור הזה. קוראים לזה פסיון שפיל בגרמנית, או passion play באנגלית, פסיון פירושו סבל, ומופע שמתאר סבל, מי בכלל נרשם לדבר כזה? אבל בעולם הנוצרי זה היה מקובל. אז ביתר העולם זה הלך ודעך, והכפר הזה ממשיך באדיקות כל עשר שנים להעלות את המופע רק מתוך אנשי הכפר. שהם כולם, מה אני אגיד לך, זה כמעט נס, הם זמרים, הם שחקנים, הם נגנים, זה לח... מי שחובב... פתאום בו... כל הכפר הופך להיות במשך, זה כמה שבועות, נכון? זה, זה כמה חודשים. כמה חודשים הופך להיות, כל, כל תושבי הכפר הופכים להיות שחקנים, מח... ניצבים? מחמשת אלפים תושבי הכפר, לפחות אלפיים חמש מאות. ממש מושקעים במופע, כל היתר... הם פותחים חנויות, בתי הערכה, כל האזור ניזון. חצי מיליון איש מגיע לתקופה שבין אפריל לראשית אוקטובר. ומה שעניין אותי זה איך חצי מיליון איש בבת אחת מקבלים את ישוע כפי שאני הייתי רוצה. אני היהודייה הייתי רוצה שידעו שהוא יהודי, שהוא לא נוצרי. שידעו שהוא היה לוחם לעקרונות ולא בין האלוהים. זאת אומרת, קורה משהו שם על הבמה, אה, שהוא בעצם השיח המודרני שהייתי רוצה שיקרה, אבל זה לא קרה אלא בשנים האחרונות. כי אני אתן לך דוגמה מי ביקר שם ב-1934, היטלר בכבודו ובעצמו. והוא אמר, כל גרמני חייב לראות את המופע הזה כדי להבין מי הם היהודים צולבי ישוע. ומה שקורה עכשיו על הבמה זה לא פחות מנס. והשינוי בא <coughs> äh, יחד עם הבמאי החדש. זה בא קודם כל כי הכנסייה החליטה ב-1965, היא אה, הוציאה מסמך שמשחרר את היהודים מאשמת הצליבה של ישוע. אז קודם כל זה התחיל ב-1965. אז כבר אבל... אז עשו שינויים במחזה עצמו? לא. אבל אז באובר אנרגאו עדיין החבר'ה גרמנים, מסורתיים, <אז> אל תיקחו לנו את הכיף של לעשות מושלם לעומת שטן. ישוע מול היהודים. אל תזיזו לנו את הגביר. זה גם נורא קשה לשנות נרטיב שאתה גדל איתו. זאת אומרת, זה כבר חלק מסיפור הכפר. אני מניחה שאפילו בבית הספר של הכפר, זה נמצא בבתים. אחת התמונות שהם היו גאים בהם, זה לראות את היטלר מברך את השחקנים בתום המופע הזה. אז מה שקורה זה שלפעמים אנחנו צריכים אינדיבידואלים יוצאי דופן. וזה האיש הזה, כריסטיאן שטוקל. שהוא בן גילי, בן 61, אבל הוא בגיל 24 כבר נבחר לנהל את המחזה. Mm. הגיעו כמה יהודים, בהתחלה מאמריקה, אחרי כן מעוד כמה מקומות, ואמרו, תקשיבו חבר'ה, הגיע הזמן לעשות רוויזיה. אנחנו כבר בשנות ה-90, והוא, כשהוא מעלה את המופע של 1990, הוא כבר עושה שינוי רדיקלי, שחלק מאנשי הכפר מאוד מתנגדים. כל דבר, כל שינוי מביאים למועצה של הכפר. והוא עובר בכל אחד. כלומר, חצי מהכפר מתנגד. אבל מה ההשלכה של זה? ההשלכה של זה זה שחצי מיליון איש רואים, וזה הדבר הכי מדהים, אני חושבת, כמו שראיתי את זה עכשיו, יושבת שם עם 70 ישראלים בשלוש קבוצות שונות, בשתי קבוצות היו לי ניצולי שואה, ואנחנו שומעים את ישוע שם, בכפר הגרמני האנטישמי הזה, מדבר עברית ברגעים מסוימים. אה. חובש כיפה. אה. ו וכל מיני קטעים ארורים, הייתי אומרת, מהברית החדשה, פשוט נעלמו, שונו. את אנחנו רואים גם תמונות שאת uh, uh, שלחת לנו, נדמה לי, וגם uh, uh, באמת צילומים של, uh, של המחזה, זה החזרות, כשאת היית שם? Uh, כן, וואו, מה שרואים ושומעים עכשיו, וכדאי לשמוע את זה, זה בזמן החזרה, כי אסור לצלם בזמן המופע. Mm -hmm. אז את זה קיבלתי ממישהו שהיה בחזרה, ואת רואה שם? איך י... את זה ברקע. ילדי הכפר שרים שמע ישראל. והכפר עכשיו קיבל את הנרטיב החדש ואת הסיפור של ישו כיהודי. תראי, כולם על הבמה, כולם עם uh, כיפות. אז אם, והיום באירופה זה כן קטע חשוב מאוד, כי אם אתה מזהה מישהו עם כיפה באופן שלילי, פתאום אתה רואה את מושיע העולם, את ישוע, עם כיפה. כן. את רואה את התלמידים עם כיפה. אנשים באים מכל העולם לראות את זה בעצם ולהתחסף. בדיוק ההשפעה, בסופו של דבר, היא לא רק השפעה על גרמניה, אנשים שרואים את זה, אלא אנשים מכל העולם שבאים ומבינים שישוע היה יהודי. אותו במאי הוא בן הכפר, זה לא גורם חיצוני שנכנס בכוח לעשות שינויים דרמטיים? הוא בן הכפר שהקשיב גם להוראה מלמעלה של הכנסייה, היהודים לא אשמים, אבל גם ליהודים שבאו. ואמרו, תעשו שינוי, תעשו שינוי. עד אז אף אחד לא הרים את הכפפה, הוא הרים את הכפפה. כשהוא מכין את המופע, פעם בעשר שנים, זה עכשיו הפעם השלישית כבר שהוא עושה את זה, הוא מביא את השחקנים לארץ. את השחקנים הראשיים. בהכנה. בהכנה. ומה הוא עושה כאן? הוא לוקח אותם לראות את הכותל. אני הלכתי איתם להתפלל בכותל ביום שישי בערב, כולם עם כיפות, כל הקתולים האלה עם ה... והוא לוקח אותם ליד ושם. ומפגיש אותם עם ניצולי שואה. כלומר, הוא רוצה לומר, תקשיבו, גם הסיפור של ישוע ההיסטורי, צריך לראות אותו בעיניים ההיסטוריות. הוא היה יהודי שהייתה מהומה פנימית בתוך העולם היהודי, זה לא קשור אלינו בכלל. והדבר השני, אנחנו צריכים לדעת איזה השלכות איומות באירופה עשה הסיפור הזה. ולכן השחקנים שלו הולכים ליד בשם. וזאת גם הסיבה, כשהוא מחבר את זה לשואה, זאת גם הסיבה שיש במחזה. איזה מפקד בבגדי אסס. זה, כי כן. זה כבר, את יודעת, אפשר פה לחלוק אומנותית גם על הרצון לעשות שינוי מאוד חשוב בשיח סביב האנטישמיות, ולהגיד, כן. איך, זה, איך הדבר הזה מתקבל? איך זה נכנס. אז תראי, מה שהוא עשה, יש משפט בברית החדשה, שהוא משפט איום ונורא, ובגינו נשפך דם בהיסטוריה אה, כנהרות. אה, וזה המשפט שאומר הנציב הרומי, כשהיהודים אומרים צלוב אותו, צלוב אותו, אז הנציב הרומי שוטף את הידיים במים ואומר, ידיי לא שפכו את הדם הזה. הרומאים יוצאים ממש נקיים. היהודים אומרים, דמו על ידינו ועל ידי בנינו. יוצא שהרומאי הוא ממש צדיק גמור. ומה עושה כריסטיאן שטוקל, שלמד, הוא ישב כבר, הוא הסתובב עם טובי החוקרים של התקופה. והוא יודע שמי שצלבו בסוף בשורה התחתונה היו הרומאים, ובטח הנציב הזה לא היה צדיק. מה שהוא עושה, הוא לוקח את זה לכיוון מטורף לחלוטין. הוא מלביש אותו ואת הרומאים במדי גסטאפו. תראי, אין סוואסטיקה, אבל הבגד הש... המעיל אור שחור, והמגפיים השחורות, וטריפות <אח> שחורות. המסר ברור. זה ברור. והנציב הרומאי יוצא אדם מנוכר, קר, זה מחזיר אותנו, זה, זה מטלטל בעוצמה של האשמה שהוא מאשים, והופך בעצם את היהודים למיותרים בדיון הזה. משום שמי שעומד מולם זה הכוח הרע, אנחנו נפגשנו איתו. ואחד הדברים המדהימים היה, לנציב קוראים פונטיוס פילטוס, והוא אומר, אתם יכולים לקרוא לו מצידי פונטיוס פוטין. אם פוטין עכשיו ישטוף את הידיים ויגיד, ידיי לא שופכות את הדם הזה של אוקראינה, אתם תאמינו לו? אז אני מבקש לקרוא מחדש את הברית החדשה ולברר למי אתם מאמינים ולמי לא. אנחנו רואים את התמונה שאת אה, הסברת לה עכשיו מאחורייך, באמת תמונה מאוד עוצמתית, וזה די מדהים לראות עד כמה הכפר הקטן הזה בסוף מקבל שינויים כאלה דרמטיים. זה, זה באמת לא מובן מאליו. המחזה אה, עכשיו... בעצם התחיל באיחור השנה בגלל הקורונה, בשנתיים כן. איחור, אה, והוא מציג בפעם האחרונה באוקטובר. שני באוקטובר, כי אז כבר קר, זה תיאטרון שבזמנו היה פתוח לשמיים, הקהל קיבל פתיתי שלג יחד עם השחקנים. אבל אני מניחה שזה דבר בוגן. שכרטיסים נמכרו אליו שנים מראש, זאת אומרת, זה לא שמישהו אחר עכשיו יראה אותנו, יגיד, זה נורא מעניין אותי, אני אעבור, לא אני נורא. בטיול וגם מעניין עוד שמונה שנים, עוד שמונה שנים, זה בסדר, ואז אני ממש ארצה לבוא שוב, אה, כדי לראות שוב שינו כי זאת בשורה. אני אומר, בדרך כלל כשהוותיקן מוציא הצהרה למעלה, אז התלמידים הרבה פעמים שואלים אותי, אבל את יודעת שזה לא ישפיע על העיקרה, ה... לא נגיד פולניה, לא משנה איפה או באיזשהו מקום. אני אומרת, נכון, אני לא יודעת מתי הוראה מלמעלה משפיעה, אבל הנה דוגמה לכפר, למרגלות האלפים, שבן אדם אחד לקח את הדבר והפך ממנו שופר ענק לבשורה שאולי תשפיע על אנשים. התמונה הזאת של ישוע עם כיפה. כורש מה ישראל והקהל מצטרף, זאת בשורה. וזה עובר עכשיו ומוגבר לאותם חצי מיליון צופים. בתקשורת בכל העולם, כולל הניו יורק טיימס, היא לא מדברת עלינו. בדיוק, הניו יורק טיימס, היתר, פרסים בינלאומיים שהוא מקבל. כל שפה בינלאומית, כל שפה בעולם אפשרית מכסה את הדבר הזה. אז אדם, אז אינדיבידואל, אני מאמינה בכוח של אינדיבידואלים. אתה חייב למעלה בכל זאת, הכנסייה נתנה לו אור ירוק, אבל למטה הוא יכול היה להמשיך את מה שהיה, ובנימות אנטישמיות סמויות. אבל מה שקורה כאן עכשיו, זה לא פחות מאשר מהפכה ביחס ליהדות וליהודים. לו רק מל גיבסון היה מתאפק ולא עושה את הסרט היום ונורא שלו, עיסקה. הוא היה צריך להיפגש עם קריסטין שוקל, נכון? עיסקה, אני תודה רבה לך. תודה לך. הלוויית המלכה אליזבת מאחורינו, ועכשיו אפשר לעבור לשאול את מה שתמיד נשאל כשמישהו עשיר מאוד מת, סליחה על הציניות, מה עם הירושה? וגם האם העובדה שצ'ארלס, המלך... צ'ארלס השלישי, פחות פופולרי מעימו, יכולה לפגוע בהכנסות שמניבה משפחת המלוכה. אוריה בר מאיר, בעל הבלוג יס yes מיניסטר, העוסק בפוליטיקה הבריטית, נמצא איתנו. שלום לך. היי. נתחיל מהסוף. הפופולריות של צ'ארלס, שהיא לא הפופולריות שהייתה אה, לאימא שלו, וכאשר בעצם... המרצ'נדייז הולך להשתנות ויהיה בדמותו ולא בדמות אליזבת, זה יקרה גם עם שאר דברים בממלכה, כולל השטרות, אבל זה יותר מאוחר. האם זה אה, עלול לפגוע בהכנסות אה, אה, ש, ש, שנכנסות בעצם מהתיירות סביב אה, משפחת המלוכה? אה, עשו איזה... כן, יכול להיות. אנחנו נצטרך לראות איך צ'ארס בעצם יצליח... אה... להמשיך את הכסף שיש למשפחת המלוכה לעולם שמחוץ לבריטניה וגם בתוך בריטניה עצמה, <אח> אבל נראה לי קצת מוקדם מדי להכריע בשאלה הזאת. אוקיי, okay, אז עכשיו זה לא יפגע אה, ודאי בכסף של המשפחה אה, עצמה. בואו ננסה להבין מאיפה בא העושר הגדול של משפחת המלוכה הבריטית. אה, ואיך זה מתחלק בין הנכסים ששייכים באופן אישי למלך לבין אלה שלו? כן, אז בעצם יש כמה מקורות הכנסה עיקריים למשפחת המלוכה. Uh, העיקרי שבהם נקרא uh, מענק הריבון, uh, The Sovereign Trust. Uh, ובעצם מה שיש שם זה שנכסי הכתר, הנכסים שלא שייכים למישהו מבני המשפחה, אלא Eh, ‫לכתר הבריטי עצמו, וזה נמצא בעצם בחזקת eh, ממשלת בריטניה. ‫רבע מה, eh, שוב, מהקרן הזאת היא, eh, מועברת למשפחת המלוכה בהסכם... Eh, זה חלק מהסכם שנחתם ב-2012, eh, וזה מקור הכנסה עיקרי. הוא נועד בעצם למילוי המשימות השוטפות של בית המלוכה, שזה הגעה לטקסים, תחזוק... Eh, הארמונות, תשלום משכורות וכולי. זו גם הכנסה שאין עליה מס. זו ההכנסה העיקרית. מעבר לזה יש את דוכסות לנקסטר, שזו קרן שהיא יותר פרטית עבור המונר, ‫שזה להוצאות פרטיות, ‫ומאז 1992-1993 בעצם המלכה התנדבה... להתחיל לשלם על זה מס הכנסה ומס רווחים, וצ'ארלס אמר שהוא ימשיך עם זה. כן, שזה דומה... יפה מאוד שהתנדבו לשלם מס הכנסה. מצד שני, למשל, מה שהמלכה עשתה זה לקבוע בחוק שלא יוטל מס ירושה על משפחת המלוכה. כן, זה לא בדיוק בחוק, זה הסכם גם שהושג עם הממשלה, אבל כן, בעצם... כל מה שהיא העבירה לצ'ארלס, מה שעבר מריבון לריבון, אז לא מוטל עליו מס ירושה. ואנחנו יודעים פרטים על הירושה של המלכה בשלב הזה? כי נגיד אימא שלה השאירה גם דברים להארי וויליאם בזמנו, ואפילו לפי הדיווחים יותר להארי מאשר לוויליאם. מה אנחנו יודעים במקרה הנוכחי? אז... צבאה הזאתי, לפחות מהחיפושים שלי כרגע עדיין חסויה, אנחנו כן יודעים אבל שטירת בלמורל ועוד טירה ששייכת למלכה באופן אישי עברו בירושה לצ'ארלס, הקר... הקרן הזאת שדוקסות לאנקסטר גם עוברת לצ'ארלס, עכשיו עוד קרן דומה זה קרן קורנוול שהיא שייכת לנס... לנסיך וויילס אז עכשיו היא עברה לוויליאם ומעבר לזה יש למלכה גם תיק השקעות פרטי שלה שגם הוא עבר לצ'ארס. טוב, אני לא יודעת, זה כל כך הרבה כסף, אנחנו, גם אין מספר מדויק, נכון? אין הערכה מדויקת של שווי ההון של משפחת המלוכה. יש כל מיני הערכות, כן. זה גם באמת תלוי מי בודק. בית המלוכה, נגיד, אומר, תשאירו את הנכסים של הכתר מחוץ לזה, אבל מצד שני גם לבית המלוכה יש אינטרסים, אז זה ממש שאלה מתודולוגית. אבל מניחים שבין 300 ל-450 מיליון פאונד ‫זה השווי של... היה השווי של המלכה עצמה. השווי של, נכסה... של הכתר עצמו, אנחנו מדברים על... 12-13 מיליארד לירות סטרלינג. Yeah, וזה, wow. וזה השווי של הכתר, כן, יש כן. קצת יותר שקיפות לגביו, אבל כמה כסף עכשיו יש לצ'ארלס, פחות ברור. טוב, אז <laughs> מה <laughs> שכן ברור זה שהוא לא נזקק לכסף, אנחנו לא צריכים לדאוג לו. אוריה בר מאיר, תודה רבה לך. זהו, כאן אנחנו מסיימים את התוכנית הזאת של משחק חוץ. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה על ההצפיעה, תודה לאורחים ולאורחות שהיו איתנו. אנחנו נמצאים כרגיל ביוטיוב, חפשו ערוץ כנסת משחק חוץ, וניפגש גם בשבוע הבא. לא יודעת אם נתראה או לא לפני החגים, נראה לי שכן, בכל זאת, שנה טובה שתהיה.